חברים, שלום. אתם שואלים מה טוב לספורט, או שואלים שאלה אחרת, מה עושה קורדיצפס? אז התשובה, מה עושה קורדיצפס ולמה הקורדיצפס זה הפטריה של ספורט. קודם כל, המניטה היא המלכה, היא המלך, היא הרמטכ"ל של כל הפטריות, היא הדובדובן שבקצפת. מה היא עושה? היא עושה מוטיבציה, היא עוזרת עם מוטיבציה שלנו. והיא גם נותנת הרבה, היא עוזרת גם באופן פיזי. אממה, יש פטריה שנקראת קורדיצפס, והיא נותנת אנרגיה ברמת התא. היא פחות משפיעה על תודעה ומוטיבציה, למרות שיש לה גם יכולת הזאת, אבל בעיקר היא משתמשת בשביל חרקים, מזמברת חרקים. לבן אדם היא לא מסוגלת להגיע לרמה הזאת. פה שולטת המניטה ברמת המחשבות הנכונות ולא נכונות. אתם יודעים, אתם מכירים את העבודה העצמית שעשיתם עם המניטה. לא צריך פה שום מטפלים, שום יועצים. אתם פתאום מגלים עצה עמוקה מתוך התודעה שלכם, מעומק התודעה שלכם. יש שם כל העצות, הכל מונח. ב-DNA שלנו כתוב, כל החיים שלנו כתובים. רק צריך להגיע, לפרק, לצאת את השכבות המסתירות, לגלות את הנסתר. והמניטה עשה את זה יופי יופי, לא צריך לפחד, לא צריך לשלם כסף לעוד איזה מטפלים, שהם בסך הכל יגידו לכם מה שאתם רוצים לשמוע ופחדתם להגיד. אז בתשלום אתם תאמינו. אז המניטה אומרת לכם את זה בלי הרבה עניינים. כל יום, בכל רגע, מישהו תמיד אתכם, זה המוח שלכם, נכון? הוא רק צריך לגלות מה באמת אתם חושבים. זהו. אז וקורדיצפס זה פטריה שידעת להיכנס לעומק העניין, ידעת להפיק אנרגיה ברמת התא, ככה זה בהגדרה. אני אפרט לכם מה זה בדיוק אומר. כמו שיש לנו בגוף מקומות אחסון של פסולת, שזה בטן, טוסיק וכן הלאה, צדדים, צמיגים, ככה יש גם בכל תא מקום אחסון של פסולת, שהתא לא משתמש בזה, תאים שומרים את זה על אותו עיקרון כמו שהגוף שומר את השומנים. אז קורדיצפס מביא תוכנה כזאת, מציג למוח תוכנה חדשה, מה הוא צריך, והמוח פוקד את מעביר את הפקודה למטה לרמת הגרעינים של תאים, והם מתחילים לעשות ספירת המלאי בתוך התא, לפרק את הפסולת המונחת שמה, שמה בפינה מונח פסולת. מפסולת אפשר לצא הרבה אנרגיה. אתם יודעים, יש תעשייה שלמה, יש חיריה בתל אביב, הנה דרך אגב, יש תעשייה שלמה על מחזור פסולת, שורפים את הפסולת, מאבדים ועושים כל מיני דברים. אז אותו דבר עושה קורדיצפס בגוף האדם, הוא יודע לפרק פסולת, לצים מהפסולת שבתוך התאים אנרגיה, וזה מסיף הרבה כוחות, זה מצא ביטוי בהמון הביטים, המון אספקטים של החיים, החל קודם כל, כמובן, אנרגיה פיזית, גם ליבידו מה שנקרא, גם ליבידו גברים, ליבידו נשים, וכל מה שקשור לעניין, ובמיוחד בביצועים ספורטיביים. וכל מי שצריך להגביר את הכוח שלו, קורדיצפס רבותיי. במיוחד בצוותא עם המניטה, שתי פטריות האלו, זה שילוב, אחד מהשילובים, כמו כן גם שילוב עם רעמת אריה וקורדיצפס. עם המניטה זה זורם יופי יופי, כל הפטריות שלוקחים אותם ביחד, הן יודעות לייצר אנרגיה משולבת, שנקרא סינרגיה. אנרגיה משותפת בין שניהם, זה עוד יותר חזק מפטריה ופטריה בנפרד.